down B. תראה לך הוא היה. אמא שלו, 144. 144. טים, very nice, טים. Very nice. Killjoy 4 HP. 6 HP. 30 seconds left. שבאסה. נראה לי הוא יפיש גם את השברן, אחי. יו, מאחורה, ביאנגי. ג'ונטי! ג'ונטי! וואטה פאק! די, אחי, אני לא אסתה לו. 10 seconds left. ירדת האול של קינג'וי ולא ירדת. Last player standing. Enemy remaining. יו, אחי, הם שומעים אותם באים. תפיס את זה, תפיס את זה.